עיצוב הוא לא רק אישות או יופי, הוא שפה מדויקת שמספרת את הסיפור של העסק עוד לפני שנאמרת אפילו מילה אחת. כבר שנכנסים למשרד, קליניקה או כל עסק שעוצב נכון, מרגישים ישר את המקצועיות, את היופי, את האסתטיקה והחמימות שמזמינה להישאר. ליאת ברנק, הבעלים של אליה דיזיין, חיה ונושמת את השפה הזו כבר לא מעט שנים, אנחנו לא נסגיר. היא מאמינה בעיצוב אסתטי, אבל גם פרקטי, יפה, אבל מדויק. היי ליאת. שלום מושיק. נספר להם שאנחנו מכירים מילדות? בוודאי. כן, יש לנו רומן ארוך שנים. בואו נדבר על זה שבית עסק, התפקיד שלו זה בעצם לתת שירות ללקוחות. אז למה בכלל אנשים כל כך מקפידים ומשקיעים בעניין של העיצוב? קודם כל, עיצוב בעסק זה הדבר הראשון שאנשים רואים. נכון. אתה נכנס לעסק, ברגע שהוא מעוצב, זה מקנה ללקוח ביטחון, זה מספר את הסיפור של העסק, זה מראה כמה העסק ברמה גבוהה, מבחינת שירות אולי. אתה שם לב שאכפת לבעל העסק ממך גם, לא רק מהעסק בוודאי. שלו. בוודאי, כי הוא משקיע בשבילך. זאת אומרת, נותן את האווירה שהוא רוצה לשדר ללקוח, את האמינות שלו. את בוחרת בעבודות שלך לעבוד המון עם חיפויים וטפטים. נכון. אבל את לא עושה את זה רגיל, כמו הרבה מקומות שאפשר לבחור בהם חיפוי או טפט. בוא נדבר על הייחודיות ועל הדבר המדהים הזה שבנית. אז בעצם טפטים זה לא סתם כיסוי לקיר. טפטים זה ממש שפה. זה יכול לשדר שבבות, זה יכול לשדר, זה יכול אפילו לתת לעובדים הרבה יותר פרודוקטיביות. באליה דיזיין, אני לא מגיע ובוחר בהכרח מתוך קטלוג, ואז זה מה שעושים לי. נכון. איך בעצם עובד התהליך המיוחד והמורכב הזה שעושים אצלכם? בעצם הייחוד שלי זה שאני יכולה ממש לתפור לכל עסק את הטפט שלו, את המיתוג שלו, ובעצם את כל האווירה שהוא רוצה להעביר דרך הקירות. אני עושה גם סטיילינג, לפעמים זה יכול להיות תאורה וריהוט, ובעצם כל מה שצריך כדי שהחלל יקבל את הצורה שהוא צריך, וירגיש נעים ומזמין, וייתן ללקוח את ההרגשה הטובה הזאת, שהעסק הזה באמת מכבד את עצמו. איך עלית על הרעיון הזה? כי את באמת חלוצה בתוך הדבר הזה. לפני שהכרתי אותך, ואני יודע שאת כבר הרבה שנים עוסקת בזה במקצועיות רבה, ואת באמת היית מהראשונות. כן. איך הגעת לזה? אז אני כבר 25 שנה מעצבת גרפית. ולפני 8 שנים בערך עברתי לבית משלי, והחלטתי שאני רוצה שהבית שלי יהיה שונה ומיוחד, והתחלתי לעצב לעצמי את הטפטים בתוך הבית. לאט לאט אנשים מאוד מאוד התלהבו, ככה הראיתי לחברים, למשפחה, ומתוך זה נוצר כל הקונספט הזה. ואז התחלת לעשות לאחרים. כן. אם מגיע אלייך עכשיו לקוח עם קליניקה או משרד קטן, איך תתחילי בעצם את תהליך העבודה? איך מוצאים את הדבר המדויק? קודם כל אני מקשיבה ללקוח. אני מבינה מקהל היעד שלו, מה הסיפור שהוא רוצה להעביר, איזה תחושה הוא רוצה שיהיה במרחב. הרבה פעמים לקוחות לא ממש יודעים להסביר מה הם רוצים, נכון. אבל ברגע שאני מצליחה להבין, ובאמת מוציאה את זה לביצוע, ורואה את התוצאה הסופית, והלקוח מאושר, זה הסיפוק הכי גדול שיש. את מצליחה להביא אנשים למקומות מאוד אמיצים בבחירות שלהם. זאת אומרת, זה מאוד קל ללכת ולעשות פרויקטים, ובסוף שכל הפרויקטים יראו אותו דבר, בז', לבן, קצת אפור, ואצלך יש שפה, יש אומץ, יש צבע. זה תהליך שהוא מורכב, או שזה בא בטבעי ברגע שפוגשים אותך? קודם כל, אני בן אדם מאוד צבעוני. אני מאוד אוהבת צבע, אני חושבת שצבע מעביר המון תחושות, ואני אוהבת גם את היצירתיות, זאת אומרת, בגלל זה אני גם מאוד אוהבת בעיקר את המסחרי, את המוסדי, שם אפשר באמת להשתגע ולהוציא החוצה יצירתיות שאי אפשר למשל בבית רגיל. יכולה לתת לנו דוגמה לעיצוב של פרויקט שאת מאוד גאה בו ואוהבת אותו? האמת שהפרויקט האחרון שלי, קליניקה לטיפול רגשי לילדים, המקום היה משעמם, לבן, ובעצם ממש נכנסתי, חיפיתי את כל הקירות, וזה נתן תחושה מטורפת. אנשים באמת, כל מי שנכנס לשם, הילדים נהנים. הם באים למקום שהם הולכים לקבל טיפול רגשי, וכיף להם. למי שצופה בנו עכשיו ורוצה לקבל טיפים, איך לשדרג לעצמו את העסק, אז אני שואל אותך עכשיו בכובע לא רק של בעלת העסק, כן. של
אליה דיזיין, אלא גם כמעצבת פנים מוכשרת. כמה טיפים שאפשר לשדרג איתם כל עסק? אז קודם כל, אני חושבת שאחד הטעויות שבעלי עסקים עושים, זה לנסות לעשות הכל לבד, ובאמת ללכת על הדברים הכי זולים. לפעמים לא צריך תקציב מאוד גבוה כדי לשדרג את החלל. אפשר עם טפט אחד ייחודי, עם תאורה טובה, ממש להקפיץ את המקום ברמות מטורפות, באמת בהשקעה שהיא מינימלית יחסית. ליאת, תודה לך. אני רוצה תודה להזכיר לך. לכם שאסתטיקה ואמירה אישית ועיצוב מדויק, זה בדיוק כרטיס הביקור של העסק שלכם, וליאת, הבעלים של אליה דיזיין, תוכל לעזור לכם. תודה שהיית איתנו. תודה רבה.